אומר הקדוש ברוך הוא, עם קדיש גדול, המקדש שם שמיים, מתי שהוא מצליח, גדול מכל הקדישים. כי עכשיו אתה הצלחת, ואתה יודע בזכות מי הצלחת. האמת זה תחושה, אני יכול להגיד לך, זה רגע של דקה או שניים, שזה דקה שאתה באמת מרגיש חיבור לקדוש ברוך הוא. אני באופן אישי זה חיבור לקדוש ברוך הוא. אתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא איתך ועזר לך להצליח, אז אני חושב שזה הדבר המינימלי ביותר, זה לעשות שמע ישראל. הלוואי והייתי יכול לעשות הרבה יותר, אבל שמע ישראל זה... ואיך ההרגשה הזו שעכשיו כל המצדמות עליו היא פרץ? הוא הזוכה, הוא בעצם זה הוא, ואבי מכוון את הכל להוא שבשמיים. לא, אני רק השליח, אני תמיד אומר שנים, אני עובד במטבחים, אני מבשל, ברוך השם, זכיתי רק עם קהל... שלכם, תאמין לי, כל הדרך תפחתי, הרגשתי כמו שמרים, תפחתי כל הדרך הביתה בפעם האחרונה. אז אני תמיד אומר, אני רק השליח של הקדוש ברוך הוא. הנה אבא שלי יכול להעיד, שנים אני לומד ובחו, לא רק בישראל. אני רק השליח של הקדוש ברוך הוא, זכות הרבים שיהנו ממטעמים, אני רק השליח. הקדוש ברוך הוא שם את התבלין הנוסף, זה הנשמה שלנו באוכל. זה מה שחינכו אותנו מגיל קטן. אבא שלי גם הישב, תמיד אמר לנו, שאתה מבשל, תבלין הנוסף זה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שנצליח, שיהיה טעים לאנשים. אז גם שזכינו בתחרות, המינימום זה באמת לעשות שמע ישראל. שתבח שמו לה. אני גאה בך, אבי. קדוש ברוך הוא. אני גאה בך, אני... תודה רבה. אתה יודע שאמרו לי שהחמאת שזכות שהיה לי חלק בזכות של השיעורים, באהבת השם, בהכרת הטוב, בשיעורים שאתה עוקב אחריהם. וברוך השם, אני כל כך שמח שחלקי קטן, הכי קטן אני חושב, אבל אני שמח שבקידוש השם שקידשת היה לי חלק קטן בזה. אני רוצה להגיד לך שאני כבר שנים שומע את השיעורים שלך ומתחזק מהם, ובאמת מי ששומע ומקשיב, לא רק לשמוע, יש הבדל בין לשמוע ללהקשיב, זה הבדל מודק, אבל חשוב להקשיב לשיעורים ולהבין שכל מה שאתה אומר זה אמת וקדוש, וגם אם הגעת למעמד כזה בטלוויזיה מול כל האנשים ששמע, הדבר הכי חשוב זה לקדש שם שמיים ברבים, וזה אני יכול להגיד לך שבזכות הרב היה לי המון אומץ וביטחון, דווקא שם לעשות את הדברים האלה. שימחת אותי. אתה מחזק אותנו, אין לך מושג כמה אני אשתי פה, ידע, יכול להגיד לך, אני מבשל לאירוע ואני שומע שיעורי תורה, בלי שיעור תורה של הרב אני לא מבשל. הנה, תשאל את אשתי, ידע, זה לא... די, אני נבוך, אני מרגיש עכשיו שאני חלק ממה שאנשים אוכלים. ברוך השם שלא רק אוכלים, גם אוכלים אותי, השתבח שם עולם. בסדר, בסדר, מקווה שטעים להם. אני בטוח שטעים להם.